בשנת 2012 ערכה לראשונה הפקולטה לרפואה של אוניברסיטת בר אילן בגליל את אירוע בית חולים לדובים. בעקבות ההצלחה הפך הפרויקט לאירוע שנתי שמשמח ומארח מאות ילדים ומשפחותיהם. מאות ילדים מלווים בדובים ובבובות שלהם נוהרים עם משפחותיהם לפקולטה לרפואה של אוניברסיטת בר אילן בצפת כדי לקחת חלק באירוע. הילדים משתתפים בסימולציות, במהלכן מקבלים הדובים והבובות את הטיפול הרפואי הראוי, בהתאם לבעיה הבריאותית אותה הגדירו הילדים בתפסי ההרשמה שמילאו. הסטודנטים לרפואה מהפקולטה משמשים כרופאים, עונים על שאלות הילדים ומסבירים להם על ההליכים הרפואיים. מטרת הפרויקט היא להפחית את הפחד והחרדה הקשורים לטיפול רפואי בכלל ולבתי חולים בפרט. כשילדים ממציאים מחלה דמיונית לדובי או לבובה שלהם, הם יכולים לקחת חלק בתהליך החקירה הרפואית מבלי לפחד כלל, משום שהדובי הוא זה שזוכה לכל הטיפולים ולא הם עצמם. במהלך הטיפול יכולים הילדים לדון ולדבר על הפחדים שלהם, מכיוון שהם משליחים אותם על הדובי או הבובה. בדרך זו הם יכולים לומר לדוגמה, הדובי שלי פוחד מזריקות ומטיפולים אחרים, וכך לפתוח פתח עבור הסטודנטים להסביר להם את ההליך הרפואי ולהרגיע את פחדיהם בנוגע לאותו הליך. בית חולים לדובים הוא תוצאה של תהליך ארוך של הכנה ותכנון. בניין הפקולטה הופך לבית חולים עם מגוון תחנות, ביניהן חדר קבלה, חדר מיון, חדרי ניתוח, יחידת רנטגן, ואף מספר מחלקות מומחים. כל אלה יוצרים תחושה של מתחם רפואי מציאותי באווירה בטוחה ומהנה. התרופות הן למעשה סוכריות וממתקים. בית חולים לדובים הוא יוזמה של הסטודנטים לרפואה, שנתמך על ידי סגל הפקולטה. זהו רק אחד מבין אירועים רבים אותה מארגנת הפקולטה לרפואה, המשקפים את המחויבות החזקה שלה לקהילה, את מעורבותה החברתית ואת תרומתה לחיים בגליל, שהם מעמודי התווך עליהם בנויה הפקולטה.